Добрый вечер. Я, видимо, первый из выступающих сегодня. ראשון הדוברים שהוא פרי התוצאה של היחסים האלה, כי אני הבוגר הראשון של המחלקה ללימודי יהדות שנוסדה על ידי אוניברסיטת מוסקבה בשיתוף פעולה עם האוניברסיטה העברית. כאשר לא הייתי זקוק לאוזניות, אני דיברתי בעברית גם בפעם הראשונה כש נסעתי לישראל בפעם ראשונה, אני בשמחה התקרלתי עם הבודקים בעברית, והשיחה נמשכה שעה וחצי, כיוון שהם שאלו איפה הדרכון שלי, למה אין לי דרכון, כיוון שאנחנו פה גם כן קשורים לביטחון, לכן אני החלטתי שאני אדבר רוסית דווקא ולא עברית. שלא ישאלו אותי שאלות מיותרות. דיברנו על נושאים מאוד כלליים, מדוע אני בחרתי דווקא להתרכז באנרגיה, בתחום אנרגיה. זה לא סתם ענף, זה לא סתם גז או נפט. היום הבדיחה שמשה עלה 40 שנה במדבר ומצא מקום יחיד במזרח התיכון שאין פה גז ואין פה נפט, זה כבר נחלת העבר. ואם кардинально меняется вообще геополитический ситуация. А, мантава геополити мистане באופן кардинале Израиль, что страна на мохол медина הייתה תלויה ביבוא של מוצרי אנרגיה די יקרים, מכיוון שלא הייתה אפשרות לקנות אצל השכנים, ואפילו אחר כך כשהמזדמנות כזאת התקיימה והיה אפשר לרכוש גז ממצרים במשך 15 שנים האחרונות האספקות הופרעו והבעיות הכלכליות שיש ישראל וגידול עלות של ייצור החשמל הוא קשור לכך שלחוסר מקורות האנרגיה והרבה ישתנה כשישראל תתחיל לקבל גז הרובות שנמצאו ליד חופי ישראל. וכאן, מכיוון שרוסיה היא יצואנית האנרגיה אחת הגדולות בעולם, יש לנו פוטנציאל גדול לפיתוח שיתוף פעולה. עוד לא הוחלט סופית, אך לישראל יש נטייה לייצא גז, שישראל תהפוך ליצואנית אנרגיה, למרות שישראל תמשיך גם כנראה לרכוש נפט, יהיה לה הכנסות ממכירת גז. והשאלה היא, הנושא הוא, הסוגיה היא לא כל כך חד משמעית, ומומחים רבים גם בתוך ישראל עדיין מטילים בספק שייצור היא אסטרטגיה נכונה של התפתחות שוק האנרגיה וענף הפקת הגז, מכיוון שמאוד קשה להיכנס למשחק הבינלאומי הזה ואין ישראל ניסיון בינלאומי בתחום, וניסיון בינלאומי קשור לגיוס ידע מצד שלישי, אך נכון להיום ישראל כנראה ילך לכיוון הייצור, וכאן אנחנו נתקלים בסוגיה של גיוס פרטנרים בינלאומיים. ושוב, רוסיה אחת המועמדות, יכול להיות היחידה, מכיוון שהשיחות מושא המתן עם אקס טוטל, עם אקסימוביל, עדיין לא הביאו פירות ממשיות, מכיוון שלרבות מהחברות האלה יש קשרים עם מדינות ערביות, כמו קטר, שהוא אחד הטריידרים הגדולים בשוק הגז. לגזפרום זה לא כל כך חשוב. גזפרום לא כל כך קשור לשווקים האלו, הוא יכול להתרחק או להביט על זה מהצד. רוסיה בעצם היא בעלת כמויות גז הגדולות בעולם, וגזפרום הוא אחד השחקנים הגדולים בעולם, ואנחנו מכירים היטב את טכנולוגיית הייצור, שהוא יכול להיות מאוד מעניין בשביל מדינת ישראל.
מדוע זה יכול לעניין את גזפרום עם אוצרות הגז שלו שעולות פי 50 של לוויתן של נתגלה בארץ, ובשנה גזפרום מייצא בשנה גז שהוא בסך הכל עולה על כל הכמות שנתגלתה פה מסביב לחופי ישראל. אז נשאלת השאלה, מדוע לחברות רוסיות לחדור לשוק הישראלי? יש פה מספר דעות, וגזפרום מנסה לעשות גידור סיכויים שקשור לשווקים אירופאים. גזפרום הולך ומאבד את השווקים במערב אירופה, ומנסה עכשיו להיכנס מהצד השני, להתחבר ליוון, אולי לישראל, או דרך יוון, או דרך ישראל, שוב לחזור למערב אירופה. ואנחנו דיברנו פה עם הקולגות שלגזפרום זאת גם יכולה להיות הזדמנות לחדור לשווקים אזיאטיים. אני לא כל כך בטוח בכך, מכיוון שיש לנו כבר צינור לסין, אז בשם מדינות לא כל כך מעניינות, לא בעלות משקל גדול או פוטנציאל גדול מבחינת גזפרום. מהן הבעיות, אם כך? בעיתונות הפתוחה אתם יכולים למצוא מאמרים רבים שרוסיה מנסה להשפיע על המצב במזרח התיכון, שיש שהשלטונות הרוסיים השתמשו בגזפרום כדי להשיג את מטרותיה המדיניות. נסתכל על זה ברצינות. הענף הזה של נפט וגז, תגידו לי שם של חברה אחת בכל מדינה בעולם שהיא לא כל כך קשורה, שהיא לא קשורה או לא קשורה בכלל לגורמים פוליטיים או מדיניים. זה קיים בהרבה מדינות. למה אני מתכוון? כן, כמובן, אלה חברות פרטיות, אין שם חלקים של מדינות, הן לא שייכות למדינות, אך השפעה של שוק גז ונפט על תקציב המדינה היא ענקית. מצד שני, גזפרום מנסה לא להשתתף בעסקאות שהן רק פוליטיות באופיין, והנהלת החברה, כאשר היא לא רואה את אפיק הרווחים, מנסה לא להשתתף בעסקאות כאלה, והניסיון מצביע על כך שהעסקאות האלה נידונות לכישלון בדרך כלל. ישנה עוד בעיה, הייחודיות התחומים הספציפיים או האפיונים הספציפיים של קשרים בין רוסיה לטורקיה. ראונה, גזפרום עד עכשיו התכוון לאינטנסיפיקציה של היחסים, וגזפרום ניסה לחדור לשוק הישראלי גם בשנת 2010-2011, על כך שגזפרום שוקל לרכוש 50% מהחברות פיתוח נפט וגז כאן בארץ. דובר על כך שהם ירכשו מניות של חברת ישראמקו, שהייתה בעלת שליטה של 25-27% בתמר, בשדה גז תמר. כאשר פוטין ביקר כאן בארץ, השאלה הזו נידונה שוב, ויש כאן תזוזות. גם בעיתונות הישראלי גזפרום פורסם שם שגזפרום הציע תנאים הכי טובים לבעלי שליטה בחברה שהיא מחזיקה בלוויתן. И это как бы ситуация рассматривается, при этом интересно, что Газпром при этом хорошо участвует. Маша, мне Газпром התחיל להשתתף במכרזים בקפריסין, להבדיל מחברות הסריות, גזפרום זכה בכמה מהם. אז זהו תיאור המצב. Я как бы сказать. Вот тут יש פה עוד סוגיה מעניינת,
שהוזכרה לא מכבר, שרוסנפט עומדת לצאת לשוק הישראלי. פוטין הזכיר על כך אחרי ביקורו כאן. זה לא ברור לי, מכיוון ששתי האלה הן חברות בבעלות המדינה, שתיהן עובדות באותו תחום ומנסות לצאת לשוק מאוד קטן יחסית, שוק ישראלי. אני לא רואה פה תועלת כלכלית רבה. יכול להיות שפה יש יותר פוטנציאל, ואנחנו דיברנו על כך עם הקולגות, שזה מאוד ייתכן. שהשתתפות מצד רוסיה בפיתוח אוצרות הגז וייצוא גז זה בועה של חברות פרטיות לא כל כך גדולות מרוסיה, שהודות לגודל הקטן שלהם יחסית לא קשורות כל כך למדינה ויותר מכוונות לעסקים ולא מקבלות תגובה לפעמים די חריפה מצד הקהילה הבינלאומית, למשל כמו גזפרום או רוסנפט. דומני שגזפרום בכל זאת תרכוש חלק מסוים נתח שוק האנרגיה מסוים כאן בארץ, והייתי רוצה בחלק השני של הפרזנטציה שלי להסתכל על המרחב המזרח תיכוני באופן רחב קצת יותר, ואני אתחיל מהתסריט די אידיאליסטי. כמובן שאין סיכוי שזה יתממש ב-100%, כניסיון בתחום המחקר. נניח שגזפרום באמת יהיה שחקן יחיד, שחקן יחיד גדול שישחק בשוק האנרגיה ברוסיה, ובמקביל זוכה במכרז בקפריסין וגם ישתתף בפיתוח גז, אוצרות גז בלבנון, כלומר במים טריטוריאליים מול גזה, מול עזה. אז יכול להיבנה פה תאגיד מאוד מעניין שגז פה משחק תפקיד מאחד. אני מנסה פה לגשת בהפשטה מוחלטת לנושא, אבל שיתוף הפעולה כזה יכול להיות win-win לכל הצדדים, גם ללבנון, גם לקפריסין, גם לישראל. בהסתכלות יותר ריאליסטית, כמובן תאגיד כזה הוא לא כל כך מציאותי, יחד עם זאת זה די משתלב בתפיסה של שמעון פרס. הוא כתב עוד בשנת 94 את ספרו על מזרח התיכון החדש. אך יוזמות כלכליות לא גורמות לשינויים פוליטיים, בפרט במזרח התיכון. אנחנו יודעים שהיו המון הסכמים כלכליים או שיתוף פעולה כלכלי בין מדינת ישראל לרשות הפלסטינאית, אבל שום דבר לא יצא מכך, כך שהתסריט הראשון יישאר בגדר הפנטזיה, והתסריט האחר הוא ההפך המוחלט, ולצערי הוא הרבה יותר מעשי. ישראל לא תגיע להסכמה עם לבנון. אני רוצה להיכנס לפרטים. יש שם סכסוך לגבי חלק משדה הגז. יש שם אפשרויות של חלוקה שונה.
אם אנחנו נחלק את זה ב... מבחינה מכנית, מבחינה פוליטית, מרחבית, ומצד שני חיזוק שיתוף הפעולה בין ישראל ליוון, לקפריסין, טורקיה, חוששת מהחלשת העמדה שלה בתור מוקד מעבר לנתיבי גז. כאשר יתחילו אספקות גז, טורקיה הולכת לאבד את המעמד של תחנת מעבר מאוד חשובה בנתיבי גז, וטורקיה יכולה לתגבר את כוחות הים שלה מול יוון, מול קפריסין, וזה יכול לגרום להיווצרות מוקד סכסוך חדש מאוד גבוה כאן במזרח התיכון, באזור של אגם הים התיכון. אנחנו דיברנו או שמענו על נכונות טורקיה להגן על האינטרסים של החלק הטורקי של קפריסין בפיתוח שדות גז שם, אם צריך גם עם כוח צבאי, וגם איראן יכולה להיות מעורבת בתסריט זה. ואם אנחנו נסתכל על האזור וננסה לבנות תחזית, איראן יכולה לנסות להציג את עצמה כמגן של האינטרסים הלאומיים של לבנון ולהתערב בסכסוך. גם אני לא חושב שאנחנו נגיע לתסריט זה, לתסריט ההפוך מהתסריט הראשון שתיארתי, אך לצערי אנו עדים להתחלות, לזרעים שיכולים לגרום להתפתחות התסריט השני. טורקיה, זאת אומרת הבעיה של יחסים בין טורקיה לישראל בנפרד, ואנחנו רואים כאן עצמת הסכסוך במזרח התיכון בשל סיבות אחרות, שהסיבות האלה יכולות להעביר את מוקד תשומת הלב של גורמים בינלאומיים רבים מהשדה הפוליטי לשדה הכלכלי בתחום הסכסוך. באופן יותר ריאליסטי, אני חושב שהמצב יישאר באותה רמה. ישראל לא תגיע לשום הסכם כלכלי עם לבנון, אך זה לא יפריע לישראל להפיק את הגז באותם השדות שנתגלו בתמר. הובטח שבאמצע 2013 הגז הראשון יגיע משם, ועם זה אני סבור שאם יצאו גז לישראל יהיו בעיות משמעותיות, דווקא בגלל הסיבות שמדאיגות מומחים ישראלים רבים, שישראל לא תוכל להשתתף במשחק הגדול הגיאופוליטי הזה, וישראל גם לא יכולה להגיע להסכמה מעשית חוץ מאולי גז פרום. וישראל במצב האידיאלי שהרבה אנשים מתארים לעצמם, זה לא יביא, יחד עם זאת אני חושב שזה ישנה את המצב בכל האזור, מכיוון שישראל תוכל לספק לעצמה את הגז שהוא יותר מועיל מאשר נפט ומזוט בייצור החשמל, ולרוסיה מסיבות שונות זהו מיזם מאוד חשוב, ורוסיה תנסה להשתתף, להיכנס בשלבים אלה או אחרים בעוצמה גבוהה או נמוכה, רק בשל להגביר את התדמית, כלומר לראות בזה מיזם תדמיתי יותר. ואני מקווה שזה לא יעבור
הפאזה של הקונפליקט שהתייחסתי אליו קודם לכן, למרות שקיימות סיבות, קיימים גורמים, אך ישנן גם סיכויים להימנע מכך. נדמה לי גם שאנחנו מתקרבים לשלב התפתחות חדש של שיתוף פעולה כלכלי, ורוסיה ישראל הם חלקים מאוד חשובים של תהליך זה. תודה רבה על תשומת לבכם. אנחנו רוצים להתנצל בפני הקהל שלנו, לא היה לנו שום חומר.